שיטות. מה קורה כשכוונות טובות פוגשות ממשלה שלא יודעת לבצע? מלא אנשים מפסידים כסף מהפנסיה שלהם. הנה הסיפור המלא. בדצמבר הקודם, דוקטור משה ברקת, הרגולטור של הפנסיה, הודיע שהוא הולך לעשות שינוי מרחיק לכת ולעזור לכל הפנסיונרים והפנסיונריות לשלם פחות דמי ניהול כשהם יוצאים לפנסיה. העניין הוא שבניגוד למי שעדיין נמצא בשוק העבודה והוא חוסך פעיל, מי שכבר פורש לפנסיה לא יכול לעבור בין קרנות. הקרנות יודעות את זה, ולכן הן גובות מהפנסיונרים והפנסיונריות את דמי הניהול המקסימליים המותרים בחוק. אם חסכתם מיליון שקל, זה אומר 5,000 שקל בשנה, כל שנה, רק על דמי ניהול. מלא כסף. בא הרגולטור, זיהה את הבעיה הזאת ואמר, ככה אתם גובים את המקסימום? אני אוריד לכם את המקסימום. במקום 0.5%, 0.75%. אחלה רעיון. יש רק בעיה אחת. הוא הציע את הפתרון הזה בדצמבר הקודם, וזה מעולם לא קרה. זה מעולם לא נכנס לתוקף. למה? כי זה יצא לשימוע ציבורי, ואז כל גופי הפנסיה אמרו, לא, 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 יו, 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 אנחנו לא יכולים לעשות את זה, זה נורא קשה. ואז היו בחירות, והממשלה התחלפה, ובא שר אוצר חדש, ועכשיו יש חוק הסדרים, לאף אחד אין זמן לזה. זה כל כך לא קורה שנזכרתי שאפילו אני כבר הספקתי לספר לכם את זה בינואר הקודם, אז זה שזה לא קורה. הנה. שפחות ידוע הוא שגם הפנסיונרים עצמם, האנשים שמגיעים לגיל הפרישה, ומתחילים למשוך קצבת פנסיה חודשית מהקרן שלהם, גם הם ממשיכים לשלם דמי ניהול עד השקל האחרון. והחלק הכי מטריד בסיפור הזה, דמי הניהול בפנסיה הם נגעת נסעת. once יצאתם לפנסיה, אי אפשר להוריד את דמי הניהול בדיעבד. ולכן, כל מי שפרשו אחרי שברקת כבר הודיע שהוא הולך לעשות את השינוי הזה, נדפקו ומשלמים סתם כמה אלפי שקלים בשנה, יותר ממה שהרגולטור התכוון שהם ישלמו. סתם. אני לא רוצה לרדת על משה ברקת, יש לו פה כוונות טובות, אבל עם כוונות טובות, לא פורשים לפנסיה. היי, אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. אם נסעתם היום לעבודה באוטו שלכם וקיללתם את הפקקים האיומים שבדרך, אתם לא לבד וזה לא בראש שלכם. הפקקים באמת התגברו, ולכן אנחנו היום נקדיש חלק גדול מהתוכנית שלנו למשבר הזה. תכף נביא את הנתונים המלאים ונבדוק מה קורה עם הפתרונות שהממשלה מנסה לקדם בשביל להילחם בפקקים. אחד הפתרונות האלה אמור להיות ייקור תעריפי החנייה בכחול לבן בערים הגדולות בשביל לעודד תחבורה ציבורית, פתרון שוועדת הכלכלה החליטה קצת להרוג אחרי לחץ של ראשי רשויות. יאל קייזר ואני תכף ננתח את הסיפור הזה לעומק. וגם נערך את מנכ״ל ויה, אורן שובל, ונבדוק איתו האם השירותים שהחברה שלו מפעילה, בבל וטיק טק, פותרים במשהו את משבר התחבורה. אבל שנייה לפני שנצלול לכל אלה, הנה 5 דברים כלכליים שקרו היום, ורק רצינו לוודא שלא פספסתם. שרת הכלכלה אורנה ברביבאי אמנם הצביעה בממשלה בעד הטלת מס על משקאות ממותקים, אולם המשרד שלה מתנגד לו. כך חשף היום עיתון דה מרקר. לפי הפרסום של הכתבת רוני לינדר, משרד הכלכלה מתנגד להטלת מס הסוכר במתכונת הנוכחית שלו ודורש להפחית אותו. ועדת הפנים של הכנסת אישרה הבוקר את רפורמת הקליטה הסלולרית בחוק ההסדרים. לפי הרפורמה, חברות התקשורת יוכלו להקים אנטנות סלולר בגובה של עד 6 מטרים ללא היתר בנייה. מטרת הרפורמה היא להאיץ את התקנת המיקרו-אנטנת של רשת הדור החמישי ולהפחית את הבירוקרטיה והחסמים של ההתקנה. משרדי הבריאות והאוצר הודיעו היום שישקיעו 30 מיליון שקלים בשדרוג המערך לטיפול בהפרעות אכילה. התוכנית אמורה לכלול תוספת תקציב לשעות עבודה של מטפלות ומטפלים לטובת קיצור תורים וכן לתוספת מיטות. בממשלה אומרים גם שחלק מהכסף ישמש לשיפוץ המחלקות שחלקן סובלות מתנאים ירודים מאוד. אם חשבתם שמשבר הדיור בישראל הוא קשה, תראו מה קורה באיראן. דמי השכירות עלו השנה ב-43% ומחירי הדירות ביותר מ-30%. כך לפי נתוני הבנק המרכזי של איראן. הנשיא החדש ראיסי הצהיר שבכוונתו לבנות מיליון יחידות דיור חדשות, אבל לאור הבטחות קודמות שלא קוימו, קשה להאמין שזה יקרה. נשיא רוסיה ולדימיר פוטין אמר הלילה בריאיון לרשת CNBC שלמטבעות וירטואליים יש זכות קיום ושהם יכולים לשמש כאמצעי תשלום. זה לא אומר שמחר בבוקר אפשר יהיה לקנות ברוסיה את כל מה שרוצים עם ביטקוין במקום עם רובלים, וזה בעיקר קשור למאבק של הרוסים נגד ארצות הברית ונגד הדולר, אבל זהו עוד צעד בדרך הארוכה של הביטקוין ללב המיינסטרים. אנחנו
אנחנו 23 ימים לפני הדדליין לאישור תקציב המדינה בכנסת בשלוש קריאות, מה שאומר שאנחנו נכנסים למאני טיים מילולית. זו הנקודה שבה כל בעל אינטרס שרק יכול מתחיל להפעיל את הלוביסטים שלו ואת חברי הכנסת בשביל לקצץ את כל מה שאפשר מחוק ההסדרים החוצה ולשמור על האינטרס. בואו נגיד עכשיו ערב טוב לכתבתנו הכלכלית, ליאל קייזר. ערב טוב, שאול. ערב טוב, ליאל. אנחנו נדבר קצת על החנייה, דיברת על זה השבוע. לרפורמה שיש בחוק ההסדרים שהייתה אמורה להיקר את החנייה. מה קורה איתה? אז זה שלב הכרסום הזוחל, כמו שאתה אומר. אנחנו נכנסים עם איזשהו חוק הסדרים, אנחנו נצא מהצד השני עם חוק שיראה קצת אחרת, אם וכאשר הוא יאושר, וכולם יטענו שהם ניצחו, כי באוצר יגידו שהם שמו בכוונה משהו מנופח, ושמה שאושר זה בדיוק מה שהם התכוונו אליו מלכתחילה, וחברי הכנסת יגידו שהם הצילו את הציבור, ואם יהיה תקציב, אז לפחות הם כולם יהיו מאושרים. הרפורמה בחנייה הייתה במקור, בטיוטה של חוק ההסדרים, רפורמה שהייתה אמורה לשנות את הסיטואציה הנוכחית, שבה יש מחיר מינימום, מחיר מפוקח על החנייה שאנחנו חונים בה בכחול לבן, שעת חנייה יכולה לעלות היום במקסימום 6.30 שקלים. זה המחיר המקסימלי, כמו לחם מפוקח, כמו חלב מפוקח. משום מה מדינת ישראל בחרה לפקח על העלות של המוצר הזה. המחשבה מאחורי העניין הזה, ביטול מחיר מינימום, זו הייתה, ביטול מחיר מקסימום, זו הייתה הכוונה המקורית, והפיכה של מחיר המקסימום הזה למחיר מינימום. כלומר, מה שבמשרד האוצר רצו זה קודם כל לייקר את עלויות החנייה בכחול לבן. לצורך העניין, המחיר הממוצע לחנייה בצפון היום הוא 3.60 שקלים. מה שאומר שאם מחיר המקסימום היה הופך למחיר מינימום, זה כמעט היה מכפיל את העלות של חנייה בצפון. הסיבה לעניין הזה היא כמובן להפוך את הרכב הפרטי לפחות אטרקטיבי. אנחנו רואים שורה של רפורמות שמתעסקות בעניין הזה, בין אם אלה אגרות הגודש, בין אם אלה נתיבי תחבורה ציבורית שמקבלים קדימות בתשתיות התחבורה, או אמורים לקבל קדימות בתשתיות התחבורה. גם הרפורמה הזאת הייתה אמורה לעשות את העניין. בקיצור, לייקר את החנייה בשביל שכלי הרכב לא יהיה כל כך אטרקטיבי. מה קרה בפועל? מה שקרה בפועל זה שכבר כשהעניין הזה הגיע לוועדת הכלכלה, כשהחוק הובא לקריאה ראשונה, הרעיון הזה של להפוך את מחיר המקסימום למחיר מינימום בוטל. פשוט הוחלט לבטל את מחיר המקסימום. כלומר, הרשויות יכולות לגבות יותר, אבל בתכלס הן גם יכולות לגבות פחות. אף אחד לא ימנע מהן לעשות את זה, ובוודאי שהן אלה שנמצאות בשטח מעוניינות להתחנף לתושבים שלהן. אני לא רואה איך אני אהיה יקור משמעותית. שזה כן בפנים, הוועדה כן אישרה את זה, כן? כן, היא ביטלה את מחיר המקסימום, בתור עיריית תל אביב יכולה לקחת גם 30 שקל. מעולה. מתי החוק הזה אמור להיכנס לתוקף? החוק הזה אמור להיכנס לתוקף במקרה הטוב בעוד 3 שנים. שים לב לעוד שלוש שנים, שים לב לסעיף משמעותי שמדגיש את הכוח של הרשויות המקומיות. עוד דבר שהוא רצה לעשות זה לבטל את החנייה חינם של תושבי עיר בכל רחבי העיר. אמרו, תחנה חינם בשעות היום ליד הבית שלך, אל תחנה חינם בכל רחבי העיר. הציעו לעשות את זה כרגע, אמרו שזה יקרה בערים עם יותר מ-40,000 תושבים, אחרי שיתנו לראשי הערים להיערך בחלוקה של העיר לאזורים כדי שכל אחד ידע איפה הוא יכול לחנות. הציעו שזה ידחה לעוד 2 שנים, אבל אז מישהו בוועדה הזכיר שעוד 2 שנים יש בחירות ברשויות המקומיות. די. החליטו לדחות את זה לעוד 3. אהבתי ואהבתי מאוד. ליאל קייזר, כתבתנו הכלכלית, תודה רבה. תודה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה נתעכב עוד קצת בפקקים, אבל נהיה גם עם הפתרונות שאולי סוף סוף קצת ישחררו אותנו מהפקקים. וגם נספר על המנהיג שמנהל את כלכלת ארצו לפי הגחמות האישיות שלו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות, עידן. קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. תחזית בחסות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות, עידן. קורסאות טלוויזיה בהתאמה. חברים שלך, לא? אז מה, איך חושב שלנו? ילד טוב. ילד טוב, זה מה שהוא מוכר לך. אנחנו גנגסטרים, מותק, מה חשבת? מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חוץ, ביטחון וגאולה. מדיניות, כלכלה וגאולה. פלסטינים, משפט
ו... טוב, נראה לי שהבנו. בכל שישי, גאולה אבן סער והמומחים של כאן חדשות עם הכותרות, הפרשנויות והסיפורים שעשו את השבוע. השבוע עם גאולה. מחר בשמונה, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. איך זה בשבילך לשבת פה? מול המצלמה שלנו. לראות טראומטי. אני פגיעה בך, המדינה. חברים, היו אנשים פה לדעתי שהתבלבלו. היית תמים? הם סרטו לי את הנשמה. מאוד מאוד עמוק. גם אתה מוצא את עצמך שם מול חוקר. כמו אחרונה... עברייני. ואני אומר, זה לא נכון. זה פשוט לא נכון. זמן אמת, פותחת עונה. שלישי, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. שיער בכל מקום? לפעמים כל מה שאת צריכה זה רוץ HR של אלטמן. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. גם דיור באווירה ירושלמית וגם קמפוס לימודים. דיור איכותי לגיל השלישי, מגדלי הים התיכון. שיער בכל מקום? לפעמים כל מה שאת צריכה זה רוץ HR של אלטמן. חזרנו. הכבישים בישראל הם העמוסים ביותר מבין מדינות ה-OECD. בשנה האחרונה, היקף התנועה בכבישים שלנו רק גדל. כן? זה לא בראש שלכם, זה לא נדמה לכם, יש יותר פקקים. וחכו, כי זה עוד לא הכי גרוע שיהיה לנו. איך יצא שהקורונה החריפה את מצב הפקקים בישראל, ומה הפתרונות? הכל בכתבה. הפקקים התארכו בכמעט 30%. כך עולה מנתוני חברת Waze, שחשפו אתמול העמיתים שלנו בצבע הכסף, כאן ברשת ב'. בווייז ניתחו את מאפייני השימוש של 1.5 מיליון בעלי ובעלות המכוניות שבינינו, שכמעט לא זזים בלעדיהן, ועכשיו פשוט לא זזים, מילולית. לפי הנתונים, מאז פברואר 2020, רגע לפני שהקורונה נחתה פה, הפקקים בישראל רק התארכו. בווייז בדקו מה קרה בשבוע האחרון בכבישים, לעומת שבוע אחד בפברואר 2020, ממש ערב הקורונה. מה הפער שהם גילו? גידול של 27% בהיקף התנועה, למרות הקורונה. גם כשצוללים פנימה לתוך הערים, רואים היטב את העלייה בהיקף התנועה. בכל מקום בגדול שאנחנו מסתכלים עליו, בתל אביב זיהינו עלייה השבוע של 11%, בירושלים 24%, בבאר שבע עלייה של 29%. אני מתגוררת במעלה אדומים ונוסעת כל יום לעבודה בירושלים. נסיעה שלא אמורה לקחת יותר מחצי שעה לכל היותר. עכשיו בתקופה של אחרי הקורונה, אני מוצאת את עצמי על הכביש תקועה בפקקים, גם הלוך וגם חזור, לפחות שעה וחצי כל פעם. ואיך הקורונה נכנסת לתמונה? כשהחלו מגבלות התפוסה בתחבורה הציבורית וכמות האוטובוסים והרכבות צומצמה משמעותית, חלק מהאנשים איבדו את מעט האמון שעוד היה להם בתחבורה הציבורית, בטח אם מביאים בחשבון שחלקם חששו להידבק בקורונה מנושאים אחרים. זו גם אחת הסיבות לכך שיותר ישראלים קנו השנה רכב חדש לעומת שנים קודמות, ועכשיו יש יותר מכוניות על הכביש מאי פעם. בתקופת הקורונה, ישראלים רבים שקודם התנהלו בתחבורה הציבורית החליטו לרכוש רכב. ועכשיו המצב הזה חוזר אלינו כבומרנג. אין פתרונות קסם, הפקקים רק מחריפים ומחריפים. הדרך לפתור את זה, זה להשקיע כבר עכשיו את מלוא התקציב בפתרונות תחבורה ציבורית. מתחילת השנה ועד ספטמבר עלו כאן על הכביש כמעט 250,000 מכוניות חדשות. עלייה מטורפת של 40% לעומת התקופה המקבילה אשתקד, שהם 70,000 מכוניות יותר. 70,000. כל הזמן העבוד שלנו בפקקים עולה כסף. לפי משרד האוצר, המשק מפסיד 20 מיליארד שקל בשנה רק על אובדן שעות העבודה, ועוד 20 מיליארד על הזיהום והתאונות שהפקקים האלה יוצרים. אני גרה בראשון לציון ואני עובדת ברעננה, ואני מבלה בממוצע שעתיים ביום רק בנסיעות לעבודה וחזרה. מעמיס עליי ברמות, ברמה של העבודה מתחילה לא להיות שווה את זה. לפי הערכות, עלויות הנסיעה בכלי רכב פרטיים יגיעו בסוף העשור ל-70 מיליארד שקלים בשנה, אם לא נעשה משהו דרסטי כדי לשנות את המצב. היום בכל העולם מבינים שאי אפשר לפתור את בעיות התחבורה על ידי בנייה של עוד כבישים, כי זה פשוט אומר שאנשים ינהגו יותר.
צריך פתרונות אחרים. אופניים זה חלק מהפתרונות האלה, והסיבה שלא יותר אנשים עושים את זה, זה כי אין להם תשתיות שמרגישות להם בטוחות. אז הממשלה מנסה לעשות כל מיני דברים בשביל לפתור את הבעיה, לקדם נתיבי תחבורה ציבורית או רכבות קלות, אם כי חלק מהצעדים מתמסמסים בדיונים בוועדת הכלכלה בכנסת, תחת הלחץ של אינטרסנטים שונים. מה שבטוח הוא שעם כל יום שעובר, הבעיה נהיית הרבה יותר קשה לפתרון. בהמשך לעניין הזה בדיוק, אני רוצה להגיד עכשיו שלום לאורן שובל, מייסד שותף בחברת ויה. נגיד שנייה מה זה ויה, אתם מפעילים את בבל באזור גוש דן ואת טיק טק כאן בירושלים וגם בחיפה נדמה לי, נכון? אנחנו מספקים את הטכנולוגיה לחברת דן ואגד, שהם המפעילות של השירותים. נכון, שהרעיון זה בעצם, תסלח לי שאני אומר את זה, כמו מוניות שירות, אבל לא מונית שירות, זאת אומרת רכב קצת יותר גדול, שבא ואוסף אנשים, אתה מזמין נסיעה באפליקציה ונוסע, נכון? בעצם אוטובוס, אוטובוס חכם, אוטובוס עד יותר קטן, שהקווים מתאימים את עצמם לביקושים. בלי קו מוגדר מראש, בלי קו קבוע מראש. סבבה, בוא נדבר על זה. א', איך הגעת לפה, לאולפן, אתה ירושלמי? אני באתי מחוץ לעיר. אתה באת מחוץ לעיר? כן. אז לא באת בטיק טק. ולבוא מחוץ לעיר זה באמת מורכב, באמת מורכב בתחבורה ציבורית. אוקיי, אז אנחנו נדבר על זה אם יישאר לנו זמן. טיק טק בירושלים, נדמה לי, עובד קצת יותר משנה, בחיפה קצת יותר ותיק, בבאבל עוד יותר ותיק. ספר לי קצת נתונים, כמה אנשים משתמשים, עד כמה זה הצליח להוריד את נפח התנועה? הנתונים הם בסך הכל מאוד מאוד טובים. מה שאנחנו רואים, השירותים האלה לא נועדו להוריד את נפח התנועה בעיר. השירותים האלה נועדו לאפשר לאנשים לעבור מהרכב ולהגיע לתחבורה ציבורית, מה שהיום קשה להם מאוד לעשות. אוקיי. עכשיו, אנחנו רואים אלפי אנשים ביום נוסעים בשירותים האלה ברחבי הארץ, ובעולם גם צומח בצורה בלתי רגילה. אלפי בישראל זה, אני חייב להגיד, סליחה, לא נשמע המון. זאת אומרת, זה נשמע כמות יחסית קטנה בינתיים שמשתמשים. למה? כן, אני חושב שהשירותים האלה הם עדיין בשלב של פיילוט. אני חושב שהשירותים האלה, הם יגיעו לכמות כלי רכב יותר גדולה, לאזורים יותר גדולים, יהיה להם השפעה הרבה יותר גדולה. אני חושב שעדיין השירותים האלה הם ברמת מצומצמת של שירות בסך הכל. אוקיי, אז בוא נדבר על זה קצת, כי קראתי לא מעט ביקורות של אנשים, גם בירושלים, גם באזור גוש דן. יש איזה קטע כזה, פעמיים ראשונה שאתה משתמש בבאבל או טיק טק, אתה מתלהב בטירוף, אתה מזמין את זה, זה בא, זה אוסף אותך, זה שם אותך איפה שאתה רוצה. ואז אחר כך אנשים מתחילים להגיד משהו שחוזר על עצמו, בוא נזה לקח אותי סיבוב בכל העיר, מה אני צריך את זה. אני מניח שאתה מכיר את הביקורת, נכון? מאיפה זה מגיע? אנחנו מנסים בעצם לקחת אנשים ולחבר אותם בצורה הכי יעילה שאפשר. עכשיו, תלוי בגודל העיר, תלוי במספר הרכבים שקיימים. ובסוף זה תלוי גם באלטרנטיבות. Okay. כלומר, אני חושב שאם הציפייה של אנשים לקבל מונית שירות, או לקבל מונית פרטית, צריך לחשוב בסוף על האופציות שיש לך גם בתור, זה גם החלטה של המדינה, כלומר, כמה המדינה רוצה להשקיע, אם המדינה רוצה לתת מונית פרטית לכל אחד, מן הסתם, זה פחות הכיוון של תחבורה ציבורית. Okay. מדובר פה בעצם על רכב שלוקח כמה אנשים בו זמנית. וכמו ש... והשאלה בסוף, מה האופציה של התחבורה הציבורית המסורתית? כאן המערכת נועדה בעצם לקחת תחבורה ציבורית ולהוסיף עליה עוד רובד על מסלולים שבעצם לא משורתים על ידי התחבורה המסורתית, על ידי התחבורה המקובעת. הרוב המכריע של הנסיעות, אין שום אופציה לקחת אותם במסלולים של התחבורה הציבורית הקבועה. תצטרך להחליף רכב, להחליף אוטובוס, ללכת יותר מקילומטר וכן הלאה. אוקיי, אז אני תוהה אם ככה, למה, אתה אומר שהשירות הזה בעצם עדיין נמצא בהתחלה, למה יותר אנשים לא מצטרפים? למה יותר אנשים לא, נגיד, מבטרים על האוטובוס עם הקו המוגדר ולא עוברים לשירות הזה, או מבטרים על האוטו? השירותים האלה צמחו מאוד, והם עכשיו בסוג של הקיבולת שלהם. כלומר, אנחנו חושבים שאם אנחנו, אם נשיק יותר רחבים, יותר אזורים, עם יותר הזדמנויות לאנשים, השירות הזה ימשיך לצמוח. אנחנו רואים בעצם שככל שמוסיפים עוד רחבים לשירות, או מגדילים את השטח, מספר הנסיעות גדל בצורה יותר גדולה מכמה רכבים שהוספת, כי בעצם אתה יכול להיות הרבה יותר יעיל בהזדמנויות כאלה. Okay. כלומר, כשהשירות התחיל כשירות מאוד קטן, נניח בבל בתל אביב, okay. הייתה לו יעילות מסוימת. ברגע שהרחיבו את הרכבים, את מספר רכבים, הגדילו את מספר רכבים, השירות גדל בכמעט פי שתיים מעבר לכמות הגדלת הרכבים שנעשת. עד כמה הפתרון הזה שאתם מציעים, באיזו מידה הוא יכול לעזור לנו לפתור את משבר הפקקים? למשבר הפקקים יש שורשים מאוד עמוקים שקשורים גם לתכנון האורבני וכל דברים כאלה, שזה בטח לא יפתור. אבל עד כמה זה כן יכול להקל על הגודש בכבישים? השאלה היא למה אנשים לוקחים את הרכב הפרטי בסוף. אני חושב שזו השאלה שאנחנו צריכים לבחון. וזה תלוי כל אחד עם המיתר שלו. אני חושב שבסך הכל, כשאתה מסתכל הרבה פעמים על נסיעה מפרוור למרכז העיר, אז יש אוטובוס שמגיע לתחנת רכבת, ויש רכבת שנניח מראשון לציון לתל אביב, כן? אז אתה יכול להגיע לתחנת רכבת עם איזשהו אוטובוס שעושה
סיבובים מאוד מורכבים. אתה יכול להגיע לתחנה במרכז תל אביב, ואז עכשיו משם אתה צריך איכשהו להגיע למשרד. בסוף כל החיבוריות הזאת לא מצדיקה את ה... לא, פשוט לנסוע ברכב. Mm-hmm. ולכן אני חושב ששירותים כאלה יכולים מאוד לעזור, הם יעזרו לחיבוריות לתחבורה הכבדה. כלומר, אם יש שירות בפרוור שיודע להזין בצורה מאוד יעילה ונוחה לרכבת, okay. ושירות שיודע לקחת מהרכבת לאזורי ביקוש, שזה נניח בתל אביב, יש כבר שירות כזה, שנקרא בבל. Mm-hmm. עכשיו, אבל איך אתה מגיע לתחנת רכבת בפרוור? ואנחנו רואים גם הרבה מקומות קצת יותר בפריפריה, שהרכבת נבנתה. ממש מחוץ. מחוץ, ל... איך okay. מגיעים אליה? בתחבורה ציבורית ככה שאוטובוס קבוע יהיה מאוד לא יעיל ומעט מאוד אנשים ישתמשו בזה, ודווקא עם כמה כאלה מוניות שירות או שאטלים נקרא לזה ככה, שמתאימים את עצמם למה שצריך, יכולים להזין את התחבורה הכבדה. שאלה אחרונה לסיום בקצרה, אתם מתכוונים או אתם צפויים להתרחב מעבר למה שפועל כרגע? אנחנו כחברה מתרחבים בצורה, אנחנו כבר במאות ערים ברחבי העולם. לא, אבל אני מתכוון כאן בישראל. ואנחנו מאוד היינו שמחים כן להתרחב וכן לאפשר, שהמדינה תאפשר הסעה יעילה, נוחה וגמישה. ציבורית בעוד מקומות בארץ בהחלט. וזה צפוי לקרות בקרוב? זה, אני חושב שצריך לשאול מישהו אחר. את משרד התחבורה. כן. הייתה איזושהי כוונה כזאת בחוק הסדרים, אבל איכשהו נראה לי שהיא קצת התמסמסה. זה מה שאנחנו רואים שהנושאים האלה כן עולים בצורה מסודרת, כן. יותר ויותר גם כן. מול במסגרת חוקים ודברים מהסוג הזה בהחלט. אורן שובל, מייסד שותף בחברת ויה, תודה רבה שבאת אליי. תודה, עליי. תודה רבה. זה הרגע מוזר. בתחילת השבוע, אתה בסדר? לכם על עסקת בעלי עניין מטרידה שבעלת השליטה בחברת כנפיים, תמי מוזס, מנסה לעשות. היא מבקשת לקחת כסף של החברה הזאת ולקנות איתו סוכנות נסיעות קטנה ששייכת לבן שלה. ומאחר שהסיפור הזה הוא טיפה מורכב ויש בו כל מיני חלקים, חשבנו שזה זמן טוב לפינה שלנו, מושג אחד ביום. והפעם, מה זו עסקת בעלי עניין? אז בואו נתחיל בהתחלה. חברת כנפיים היא לא חברה פרטית של תמי מוזס. אם היא הייתה פרטית, מוזס הייתה יכולה לעשות שם מה שהיא רוצה. אבל זו חברה ציבורית. שימו לב, לא ממשלתית, אלא ציבורית. זה אומר שהיא נסחרת בבורסה וציבור המשקיעים הוא שותף של תמי מוזס בבעלות על החברה. ולכן, כשתמי מוזס רוצה שחברת כנפיים תשקיע את הכסף הציבורי שלה ושל ציבור המשקיעים בחברה אחרת ששייכת לבן שלה, יש לה עניין אישי בעסקה הזו. אחרי הכל, הבן שלה, יריב מוזס, הוא בעל המניות העיקרי במוי התיירות, החברה שרוכשים אותה. הוא מחזיק ב-80% מהמניות האלה. הוא ירוויח מהעסקה הזאת, באופן אישי, הוא יקבל 300 אלף דולר, ועוד הלוואה של 10 מיליון שקלים, ועוד שכר של 28,500 שקלים בחודש לשלושת רבעי משרה, ועוד בונוסים והטבות אחרות, זה חתיכת עניין. איפה יכולה להיות הבעיה? בזה שהעסקה הזו אולי טובה לבעלי השליטה בחברה, במקרה הזה משפחת מוזס, אבל לא בהכרח כל כך טובה ליתר בעלי המניות בחברה. זה למשל מה שקרה בסיפור של בזק ושאול אלוביץ'. אלוביץ' היה אלוף עסקאות בעלי העניין. הוא דחף את בזק לקנות מיליון דברים מהחברות הפרטיות שלו. מרכזיות, ארונות תקשורת, אפילו את המכסים האלה של הבורות של בזק ברחוב, אפילו זה היה מחברת פלדה של שאול אלוביץ'. השיא הגיע בעסקת בזק יס. אלוביץ' החזיק בבזק שמחזיקה בחברת הטלוויזיה בלוויין יס. אבל אלוביץ' היה גם בעל השליטה בחברת יורוקום, שגם היא החזיקה בחלק מחברת הטלוויזיה בלוויין יס. אלוביץ' רצה שבזק תקנה מיורוקום את החלק שלו ביס, כלומר שהחברה הציבורית שלו תשלם כסף לחברה הפרטית שלו. והעסקה הזו בסופו של דבר דפקה את בעלי המניות בבזק והיטיבה עם שאול אלוביץ', וגם כל הסיפור הזה נגמר בכתב אישום. זו הסיבה שבגללה הרגולטור כל כך מקשה על ביצוע עסקאות בעלי עניין, בגלל שהן פתח לפגיעה בציבור המשקיעים, ולפעמים אפילו גרוע מזה. לצערי, כמעט תמיד גופי הפנסיה שנדרשים לאשר את העסקה הזאת, עושים את זה בלי לחשוב על זה יותר מדי. ולכן הבורסה שלנו מלאה בעסקאות בעלי עניין. לדעתי האישית, צריך להקשות עליהן עוד יותר, אבל זו לא רק דעתי האישית. בינתיים, יש לגופי הפנסיה שלנו קצת פחות בחודש בשביל להחליט האם הם תומכים בעסקת בעלי העניין שתעשה אקזיט קטן ונאה לבן של תמי מוזס, או שהם יתנגדו לה. אנחנו נמשיך לעקוב. בדיוק בעניין הזה, בואו נגיד עכשיו שלום לעורך הדין פיני רובין, ראש משרד גורניצקי, אחד מעורכי הדין הבכירים ביותר בישראל. ערב טוב, פיני. תודה שאתה מצטרף אלינו. שלום שרון, מה שלומך? אני בסדר. עורך הדין רובין, במבחן העלות והתועלת, אני באופן אישי, כמו שאמרתי, חושב שעסקאות בעלי עניין הן פרצה שקורית לגנב, אם אני רוצה להיות פרובוקטיבי. למה לא לבטל אותן לחלוטין? לא, ראשית אני אתחיל ואסביר שמנגנוני ההגנה שמצויים בחוק הישראלי ביחס לעסקאות בעלי עניין הם מנגנונים מאוד משוכללים, מאוד יעילים, וגם במידה לא מבוטלת
מחמירים כדי להעביר עסקת בעלי עניין מהסוג שאתם מדברים עליה, ואני לא רוצה להתייחס לדוגמאות הספציפיות עצמן, צריכים לעבור שלושה במרכאות בחיוך מדורי גיהינום. האישור הראשון הוא של ועדת ביקורת של דירקטורים בלתי תלויים, דירקטורים חיצוניים לחברה הציבורית. האישור השני הוא הדירקטוריון ללא הדירקטורים הנגועים שנמנים על בעלי השליטה. והאישור השלישי הוא מחצית מבעלי המניות שאינם נמנים על בעלי השליטה. אז תשים לב איזה אישור משולש עם בקרות קפדניות מצויות בחקיקה הישראלית, שהיא מחמירה גם יותר מזו האמריקאית שמצויה בדלאוור למשל. ולשאלה הראשונה שלך או השנייה שלך, האם לבטל כליל עסקות בעלי עניין, אתה מחבל בכך באינטרסים של החברות הציבוריות. כבר שלעיתים מזומנות, העניין לבצע את העסקה הוא יותר של החברה הציבורית מאשר של בעל השליטה בה. אפשר לקחת כמה דוגמאות מהנושא הזה. אוקיי. אבל אני אתן לך דוגמה היפותטית אחת. כן. תאר לעצמך שאוסם היא חברה נסחרת בבורסה הישראלית, ובעלת השליטה שלה היא נסלה, ורק הגיוני הדבר שאוסם רוצה לפרוס את כנפיה בעולם ולהשתמש בגנוני ההפצה של נסלה שהיא בעלת השליטה שלה, והנה אתה תתקל בבעיה אם תחסום שור בדישו ולא תאפשר לאוסם לבצע את העסקה עם בעלת השליטה שלה כדי לייעל את התפקוד של אוסם ולנצל את קווי ההספקה שלה בחוץ לארץ. כן. זה אבסורד, אתה בעצם מקלקל את ההזדמנות שיש לחברה הציבורית ומקלקל בכך גם את האינטרס הכלכלי שיש לבעלי בניות המיעוט שאינה בלימלי על בעלי השליטה. תראה, אני מבין את מה שאתה אומר, אבל עדיין... זו דוגמה אחת, רגע, אתן לך עוד דוגמה. לא, אבל אני רוצה לשאול אותך, אני רוצה לשאול אותך משהו, כי בסוף זו טלוויזיה וזמננו ייגמר. אני זוכר שפעם עורך הדין פיני רובין לימד אותי, שלא משנה כמה מנגנונים, כמה מנגנוני הגנה וכמה דברים הרגולטור ישים, תמיד הצד השני ימצא את הדרכים, אתה יודע, לשחק עם המנגנונים האלה. אמנם אמרת את זה בהקשר של חוקי המס, אבל ההיגיון הזה נראה לי תקף גם לעולם הזה, לא? אני מקבל את ההשקפה שלך שגורסת שאנחנו לעתים מנסים ללכת בין הטיפות ולהגיע לתוצאות הרצויות, גם כשזה לא בהכרח מועיל לתאגיד, אבל אני חושב שהמנגנונים האלה הם מנגנונים טובים ומועילים וחזקים, אבל אני אומר לך יותר מזה. כן. מה שאתה פחות ער לו, הוא העובדה שחלק גדול מעסקות בעלי העניין האלה מקבלות בקרה רביעית. והבקרה הרביעית היא בכך שמביאים אותה בפני בית המשפט. כל מיני בעלי מניות מן המיעוט, הם מנסים לקרוא תגר על העסקאות האלה, ויש לך היררכיה נוספת, רביעית במספר, שהיא בית המשפט שבוחן את העסקה במסרקות ברזל, ומגיע למסקנות אם לאשר אותה אם לאו. ולהגיע למסקנה הקיצונית האחרת, שהתאגיד הציבורי יקופח מחמת שאי אפשר שהוא יעשה עסקות עם בעלי השליטה שלו, זוהי תוצאה מחמירה מאין כמותה, ואם תחשוב עליה קצת, אז אתה תראה שגם אתה לא מעוניין בתוצאה כל כך מחמירה. אז ממש לסיום, אני רוצה לראות אם אני בכל זאת יכול לחלץ ממך משהו שקרוב לעמדה שלי. אתה מסכים איתי שלכל הפחות יש פה בבחינת פרצה שקורית לגנב, וזה כן משהו שצריך לשים עליו הרבה מאוד הגבלות? לא, אני מאוד מסתייג מזה. ראשית, בגלל שכינית את בעלי השליטה גנב, אני פחות מסתייג מהמילה פרצה, אבל רוב בעלי השליטה אינם גנבים, והבקרות הן בסדר, ואחרת היית מקלקל התאגיד. אני רוצה להזכיר ולהסביר, והדין הישראלי עוד החמיר, כיוון שבשנים קודמות די היה בשליש מבעלי מניות המיעוט, והיום צריך חצי מבעלי מניות המיעוט, והיום העלינו את זה לרוב. תשמע, זה מאוד מאוד משמעותי. אני חושב שהאיזונים הקיימים היום מגנים בפני בעלי עניין, בעלי שליטה, וחליל עלים יקרות להם גנבים. עורך הדין פיני רובין, ראש משרד עורכי הדין גורניצקי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך, שלום.
לפני כמה שנים יצא לי להיות עם הילדים שלי בחיריה, במרכז מבקרים שלהם שם. זה היה במסגרת שבוע בתים מבפנים, והלכנו דווקא לשם, מכל המקומות. עכשיו, בלי ציניות, זה היה ביקור מטלטל. לראות בעיניים את כמויות הזבל שאנחנו מייצרים, זה משהו שלא עוזב אתכם אחר כך. עכשיו, בחיריה, מעלים תערוכה חדשה שעשויה מהזבל שלנו, ואני ממליץ לכל מי שיכול לבקר שם. בואו נגיד עכשיו ערב טוב לריבה ולדמן, מנהלת המרכז לחינוך סביבתי בחיריה. ערב טוב, שאול. ריבה, מה בעצם המטרה של התערוכה החדשה שהעליתם? המטרה של התערוכה שלנו היא לחבר כמה שיותר אנשים וקהלים שהם שוחרי אומנות, תרבות, היסטוריה, וגם מתחברים לכל העניין הסביבתי דרך פסולת. פסולת היא משהו שמכניס אנשים לתוך המשחק הסביבתי, ואנחנו הצלחנו לשלב בעזרת תערוכה מיוחדת שבאמת משלבת כמה דיסציפלינות, מיצגים מאוד מאוד מרתקים, בעיקר מיצגים שעוסקים בארכיאולוגיה של ההווה והארכיאולוגיה של העתיד, כמה שזה נשמע מוזר. אוקיי, אז נניח שאני לוקח את הילדים שלי ואנחנו באים, מה נראה שם? אתם תראו קודם כל מוצגים שהם בעצם חפצים שהתושבים הראשונים של תל אביב בשנות ה-20, ה-30 וה-40 אהבו אותם, ואחר כך כבר לא אהבו אותם וזרקו אותם, וזה נסע מחוץ לעיר ונקבר מחוץ לעיר, והם יצאו היום, איכשהו הם מצאו חיים חדשים מתחת לאדמה, ואנחנו פה מציגים אותם בצורה מעוצבת, יפה, אסתטית. אנחנו מצליחים להכיר את תרבות הצריכה של אז, התחלה של עודפים ותרבות פנאי. אנחנו רואים המון המון זכוכיות ובקבוקים נהדרים מכל מיני צורות. ראשית תעשיית מיץ התפוזים ומיצי הפירות, ראשית תעשיית היין ובכלל ייצור של בקבוקים, והמון פריטים שבאמת התחלה של היבוא של הרוזנטלים והכלים היפים. אבל מה שעוד יותר יפה זה שקראנו גם לשלושה אומנים עכשוויים, ישראלים, להתייחס לממצאים הארכיאולוגיים. רק אני אעיר משהו, כשחוקרים מזבלה, המזבלה היא לא תחת חוק העתיקות, אז אפשר לחפור אותה. והיא בהתרחשות, אתה יכול למצוא שם מוצגים שיכלו להיות של סבתא שלך, או איזה מקטרת שסבא שלך ישן, כן. או צנצנת של לבניה שסבתא שלך אכלה ממנה. זה דברים שעדיין יש להם חיים, הם חיים בתוך האדמה, כן. הם ניתחים אחד לתוך השני, נראים קצת אחרת, כן. ומוצגים בצורה מאוד יפה. ריבה. לצד שלוש יצירות. כן, אני רוצה לנצל את ההזדמנות שאנחנו מדברים ולשאול סוגיה על משהו שהרבה פעמים זה מטריד אותי, ואני בטוח שגם זה מטריד אחרים. האם יש טעם מבחינה סביבתית במחזור? כלומר, זה שאנחנו תורכים למחזר דברים, האם אנחנו פותרים את הבעיה או שזה סתם ממרק לנו את המצפון? זה קודם כל ממרק את המצפון, אבל לפעמים זה נכון, זה הכל תלוי איפה אתה נמצא, באיזה טיימינג אתה נמצא, באיזה שנה, באיזה מקום. כשאתה לוקח את מכלול העלויות, גם הסביבתיות, גם הכלכליות, גם הפנימיות וגם החיצוניות, ויכול להיות שבבאר שבע אתה תגיע לתשובה שלא כדאי למחזר נייר, או כן לעשות את זה, ובתל אביב תגיע לתשובה אחרת, ובעמק חפר תגיע לתשובה אחרת, צריכים לנתח כל מצב לגופו. אבל זה קצת מחוץ לתערוכה וזה ארוך. אוקיי. אני הייתי רוצה לספר איך גם מהחומרים הכי תחויים יצרנו פה יצירות אומנות שממש מתקשרות לארכיאולוגיה. אז תני לי דוגמה אחת כזאת. שמעת פעם על גללי סוסים? קקי של סוסים. אוקיי. היית מצפה שהם יהפכו לרצפת עריכים מדהימה בדוגמה תל אביבית? וככה מצאנו אומן שמקשר בין בטן המזבלה, בטן האדמה לבטן הסוס. אולי נחשוב לפעמים לא רק על המחזור, אלא על מעלה הזרם, ועל זה שבעצם שקית הזבל היא הארכיון של המשפחה שלי, בדיוק כמו שבדיקת הצואה היא הארכיון של הגוף שלי. וזה הדבר שיכול להעיד על המצב הבריאותי שלי, כמו ששקית הזבל מעידה על המצב החברתי שלנו. ולקח האומן ניאד דבית ויצר רצפה יפהפייה מגללים של סוסים שהוא יצק אותם לעריכים, ואחר כך צבע אותם בדוגמה תל אביבית ידועה, וקיבלנו רצפה, ואנחנו גם מספרים שבחפירות ארכיאולוגיות רואים רצפה, אבל במזבלות, מכיוון שלא קרו במזבלות,
ומזבלה היא משהו שמאפיין רק עיר מודרנית, אז פה אנחנו כן יכולים בעצם לחזות ברצפה שלא הייתה, שלא הייתה בחפירה שלנו, בחפירה של ההווה. אני מודה שאני רוצה להשתמש במילה מהמם, אבל איכשהו בסוף זה זבל. אנחנו מתקרבים לסיום. את רוצה לתת פרטים למי שצופים וצופות בנו? מתי התערוכה פתוחה ונגישה? כן, התערוכה פתוחה כל יום, ימים ראשון עד חמישי, בין 12 ל-3 אחר הצהריים, וביום שישי, מ-10 עד 1. באתר שלנו מעודכן מתי יש גם סיורים מודרכים, ויהיו עוד פעילויות העשרה בהמשך. מעולה. ריבה ולדמן, מנהלת המרכז לחינוך סביבתי בחירייה, תודה רבה. תודה. לילה טוב וסוף שבוע נעים. עכשיו לפרק נוסף בסיפור על המנהיג שכבר שנים מנסה להכפיף את הכלכלה של ארצו לגחמות הפרטיות והפוליטיות והמגלומניות שלו. אני לא יודע על מי אתם חשבתם, אבל אני מדבר על שליט טורקיה רג'יפ טייפ ארדואן. והפעם על הכוונת הריבית ואנשים שקובעים אותה. הכל בכתבה של כתב תחום החוץ שלנו, יואב זהבי. הלירה הטורקית ממשיכה לצנוח ונסחרת כעת בשער של קצת יותר מ-9 לירות לדולר, שפל של כל הזמנים. הירידה בערכו של המטבע הטורקי הגיעה לאחר שהלילה פיטר נשיא טורקיה, רג'פ טייפ ארדואן, שניים מסגניו של נגיד הבנק המרכזי וחבר בוועדה המוניטרית שהתנגד למדיניות הכלכלית שמנסה הנשיא הכל יכול לקדם. He should have more influence now than he did about 13 hours ago after he fired 3 members of the rate setting committee of the central bank. במרכזה של המדיניות הכלכלית של ארדואן, קריאות חוזרות ונשנות להורדת הריבית בטענה שהמהלך הזה יעט את קצב האינפלציה במדינה. טורקיה פייס קור אינפלציון פרנגסילה מודרן קפיטולציונלרה מחקום etmek isteyenlere karşı שימדי דה תארי במג'אדי לברוס. בחודש שעבר הוריד הבנק המרכזי את הריבית ל-18% בזמן שהאינפלציה רשמה שיא של 2.5, 19.5%. בינתיים משקיעים זרים ממשיכים לברוח מטורקיה. בשבוע שאחרי הורדת הריבית, פעילות המשקיעים הזרים במדינה הצטמצמה ב-3.5 מיליארד דולר. בשנים האחרונות בוחש נשיא טורקיה שוב ושוב בבנק המרכזי. בתוך כשנתיים פיטר 3 נגידים, והמינוי האחרון שלו, במרץ, נחשב בעיני אנליסטים לעושה דברו, ובעולם יש מי שחושש כי ארדואן הוא למעשה האיש שקובע את המדיניות המוניטרית במדינה. It's obviously very worrying given that the replacement seems to have some orthodox unorthodox views about the relationship between interest rates and inflation. So I think this is a combination of the early stages of monetary policy divergence globally and a very local issue in Turkey. וכרגיל, מי שסובל בסופו של דבר מהמצב הכלכלי, שכמובן הוחמר ברקע הקורונה, הם האזרחים שנאלצים להתמודד עם עלייה במחירם של שלל מוצרי יסוד. Of Turkish economy is very highly dependent on import goods as the foreign exchange rate increased. The import inputs raw materials are getting high and high and this cause push in cost. בשנה שחלפה עלה מחירם של מוצרי המזון במדינה ב-30%. hayat pahalı bizim yaşamımızı her yönüyle etkiliyor. Çocuğumuzu okula gönderirken harçlığı nasıl kısabiliriz hesabından? Sokakta gezerken öğlen yemeğini bir dışarıda yemekten mahrum olarak böyle etkiliyor. Doktora 3 kere gideceksek 1 kere gidiyoruz. לפי שעה מצבה של הכלכלה הטורקית נראה קודר למדי. אך בעולם מעריכים כי המדיניות אינה צפויה להשתנות, הלירה כך נראה תמשיך לצנוח, האינפלציה תמשיך לטפס. עד כאן משחקי הכיס לשבוע זה, תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. כרגיל, כל החומרים שלנו נמצאים ברחבי הרשת, נשמח אם תעשו לנו לייק ותשתפו עם חברים. מיד אחרינו בחדשות הערב, מוסף גלובלי על המחסור בשבבים, זה שמטלטל תעשיות ומדינות שלמות, מהמכוניות של פולקסווגן בגרמניה ועד האייפונים של אפל. וגם, חוזרים לשדכנים, הצעירים החילונים שמעשו באפליקציות ההיכרויות ופונים למשרדי השידוכים. כמו פעם, הפסקה קצרה ומיד אחרי החדשות הערב.